איפה יושב החתן הרב הראל לוי? איפה הוא? הנה, הנה. אבל קודם, שאלה קטנה. יש אומרים שטוב לכתוב פתק עם רצונות ובקשות. ולשים בחנוכיה אחרי הדלקת הנר השמיני. עד שנה הבאה אומרים שזה מתקיים. מה לומר על זה? סגולות זה תמיד טוב. ויש סגולה, אפילו ספר סגולות שאני מכיר, שכתב ריבונו של עולם, חומש. אלה סגולות יותר גדולות לאין ערוך. אם הייתה בזה סגולה, משה רבינו היה אומר, התנאים היו אומרים, המוראים היו אומרים, וכן הלאה, הראשונים, הפוסקים. התורה היא סגולת הסגולות. כל מצווה ומצווה היא סגולה קטנה, וכל המצוות יחד הן סגולה גדולה. אין זורם לחפש. יש מצוות יותר גדולות, תפילה ותשובה וצדקה. יש מצוות יותר קטנות, כמו שכתוב, ורץ למצווה קלה כבחמורה. משמע שיש מצווה קלה ומצווה חמורה. ודאי שבת זה יותר חמור מחנוכה, אבל גם מצווה קטנה היא סגולה. היא פועלת בעולמים. יש אפילו תולים פתק על הדלת, בזה השער לא יבוא צער. נוסח של רודיאר קיפלינג. סיפורים יפים לילדים, ספר הג'ונגל, אבל מה זה? אם מישהו רוצה סגולה, מזוזה. זה סגולה. ככה כותב הרמב״ם. מי שיש לו ציצית בבגדו, תפילין בראשו ובזרועו, ומזוזה בפתחו, לא במהרה הוא חוטא. כי יש לו שומרים הרבה. עיקר הסגולה זה סגולות לא לחטוא, לא לכסף ולזהב. כן, מי רצה לי? מאיפה זה מגיע? מן האוויר של עם ישראל, מאיפה זה? ומכאן לחתן תורה. כן. מה? משה רבינו לא הביא אותם באחרונה. אתה רוצה את זה בספרים של אחרונה זמננו, כמו שאתה בא לפתח את הארון קודש, כי האישה שלך שקורים, יש דברים כזאת. יש דברים שהם לא נמצאים בתורה. אבל הם גנוזים בתורה. בתורה אין חשמל. אבל מאש אני לא מת חשמל. אותו דבר. כותב הגריד ואת הלוי, מנהג, כהלכה, מנהג, פסק, צריך שיהיה לו אחיזה בתורה. כתוב בתורה, ואנחנו מרחיבים את זה, מגדילים את זה, זה מובן. לא יהיה הילוכחה בשבת כי הילוכחה חול, לא יהיה דיבורך בשבת כי הילוכחה חול, אז לא יהיה טלטולך בשבת. כטולטולך חול, כמו מוקצה. אז יש לזה אחיזה. זה נמצא בפנים. ומכאן לחתן. כתוב שיישוב, שהולך להיות רב של יישוב רמת מגשימים, דואר נע רמת הגולן. כתוב שיישוב בלי רב,
זה כמו בית בלי מזוזה. סגולה, בית בלי מזוזה. פעם רבינו הרב סיודה יקריא את זה, משום אחד הגדולים שיישוב בלי רב זה כמו בית בלי מזוזה, והמזוזה צריכה להיות בשליש העליון. כלומר, הוא לא חייב להיות הכי עליון מכולם, אבל בשליש העליון. נכון. ואז אני הוספתי, כל שנה, שנתיים אני, יש לי חידוש, אמרתי, צריך מזוזה אפילו בבית מלא ספרי תורה. קורח אמר. נכון. אז גם יישוב שהוא מלא ספרי תורה, מלא תלמידי חכמים, בכל זאת, צריך גם שם מזוזה. מצווה גדולה, ללכת להיות רב ביישובים. יישוב קטן, יישוב גדול. יש יישוב עם הרבה עבודה. כן, יש לו שאלה. בית כנסת גם צריך רב? ראוי. בית כנסת זה יישוב קטנשיק. יש רב עם עבודה קשה, יש רב עם עבודה קלה. למשל, עבודה קלה, רב בתל אביב, בחיפה, בפתח תקווה. עבודה קשה, רב של יישוב. כי הכל נופל עליו. כל הלכות של כשרות ושל שבת ושל נידה ושל... בעיר, יש הרבה רבנים. כל אחד שואל את הרב שלו. ופה, מסכן אחד. מפילים עליו את הכל. אבל מצווה גדולה, מצווה לכל התלמידים שילכו להיות רבנים. חבר אחד שלי היה רב של יישוב, אמר לי, אני נותן שיעור, זה מתסכל רק באחד. אמרתי, כמה יש גברים ביישוב שלך? 10. אז 10%. אני, כשאני נותן שיעור, באים 6, יש בשיעור 300, ביישוב 300, אז יש לך אחוז יותר גדול ממני. לא משנה. אדם צריך מצווה ללכת להיות רבנים בכל היישובים, בכל מלוא רוחב הארץ, להיות מזוזה. איך אדם מגיע לזה? כתוב בתורה. וממדבר מתנה, וממתנה נחליאל, ומנחליאל נחליאל במות. הבנתם? נידה, נונדלת, לא זוכר. אם אדם נשים את עצמו כמידה, כמדבר, זוכה למתנה, שזה התורה. מה זה משים את עצמו כמידה? אומרים חז"ל, הפקר לכל. הוא מוסר נפשו על כולם, עוזר לכולם, וכולו. גם רב, גם לא רב. הוא לא אומר, אני מהבוקר עד הערב. אלא הוא, בכוננות, ג' על כל אדם. זקן, זקנה, צעיר, צעירה, ילד, ילדה, הוא משים את עצמו כמדבר. ואז הוא מקבל את התורה במתנה. מה זה תורה במתנה? תורה צריך ללמוד. כן, ודאי צריך ללמוד. אבל אם הוא משים את עצמו כמדבר, אז יש סייעתא דשמיא גדולה מאוד. אז הוא מתקדם בתורה, לומד. מתנה. קצת הוא משקיע, הרבה הקדוש ברוך הוא משקיע. וממדבר מתנה, וממתנה נחליאל עוסק בתורה, הוא זוכה לנחול את אל. קישור לשם, דבקות בשם, אהבת השם, ידוע. מסילת ישרים, פרק א'. העולם נברא כדי להתענג על השם. כדי להיות דבק בשם,
ואיך אדם עושה את זה? על ידי התורה. על ידי התורה, הוא זוכה להיות קרוב לאל. ומן החליאל במות. הוא זוכה למעמד גבוה במות. בגלל שהוא דבוק בשם, אף על פי שהוא לא מחפש במות, אבל הוא זוכה לבמות. זה הסדר. מדבר, מתנה, נחליאל, במות. אז אנחנו מברכים את הרב לוי, שיזכה שם בעבודת הקודש. רק אספר סיפור על הרב הקודם שם, הרב ונדייק. היה רב שם שנה, אחרי שנה שאל אותו הרב אברום, יש לך מתנגדים? לא. אחרי שנתיים, יש לך מתנגדים? לא. אחרי שלוש שנים יש לך מתנגדים? כן. כתוב, רב, שכולם אוהבים אותו, כתוב הגמרא, לא בגלל שהוא מעולה, אלא בגלל שהוא לא מוכיח אותם בדיני שמיים. כמובן, צריך להוכיח באהבה ואחווה, אבל אי אפשר, איך קוראים לזה היום, להכיל, להכיל כל נבלה וכו'. לא. ולכן צריך להתכונן נפשית, שבעבודת הקודש הזאת יש גם מתנגדים, אבל אני מכיר את הרב הראל. הוא לא יגיע לרמה גדולה של התנגדות, כמו שרבינו, שרצו לסכול אותו. הוא חלש. ו-60 ריבו איש הפיצו עליו שהוא בא, שהוא נעף עם נשותיהם. זה מדרגה, זה מדרגה. הוא לא יודע מה, פעם היה איש ציבור, נחלחו עליו, העליבו אותו, טלפנתי אליו, אמרתי, ראה, כתוב ברמב״ם, בשם החז"ל, כל מי שממנים אותו על הציבור, על מנת שיהיו מקללים אותך, ועל מנת שיהיו סוקלים אותך, ואותך רק מקללים ולא סוקלים. סימן שאתה לא ממלא עבודתך כראוי. אמר לי, טוב, אני אשתדל שיסכלו אותי. טוב. אפשר לקבל חומש דברים עם רש"י, כמובן. רש"י. בהתחלת ספר דברים. איכה, א' י' ב', איכה אשא לבדי תוככם ומעשיכם ורווחם. רש"י. תוככם מלמד שהיו ישראל תרחנים, נודניקים. היה אחד מהם רואה את בעל דינו נוצח בדין, אומר, יש לי עדים להביא, יש לי ראיות להביא, מוסיף אני אליכם דיינים. ומעשיכם מלמד שהיו אפיקורסים. הקדים משה לצאת, אמרו, מה ראה בן אמרם לצאת? שמא אינו שפוי בתוך ביתו, רב לאשתו. איחר לצאת, אמרו, מה ראה בן אמרם שלא לצאת? מה אתם סבורים? יושב ויועץ עליכם עצות רעות וחושב עליכם מחשבות. ורווחם מלמד שהיו רוגנים, קוטרים. אבל עוד פסוק, שני פסוקים. ואצווה אתכם ויקח
זה פסוק יוד ב', פסוק ת' ו', ויקח את ראשי שבטיכם. מינה אותם. משחטים בדברים. אשריכם. על מי אתם באתם להתמנות? על בני אברהם, יצחק ויעקב. על בני אדם שנקחו ערים ורעים, חלק ונחלה, וכל לשון חיבה. אשריכם. רגע, רש"י ט"ו לא למד רש"י י"ב? רש"י י"ב, שהיו טרחנים, אפיקורסים ורוגנים. ופתאום פה הם אחים, בני אברהם, יצחק ויעקב, אחים רעים, חלק ונחלה, וכל לשון חיבה. אין סתירה. הם טרחנים, הם אפיקורסים, הם רוגנים. ויחד עם זה, הם בני אברהם, יצחק ויעקב. הם אחים, והם רעים, והם חלק ונחלה. בכל זה. טוב, עכשיו החתן יגיד כמה דברי תורה.